אני נמצא בין כל השרים שהיו, אני לא רוצה לעשות השוואה, אבל בעניין של השרה, זו השרה היחידה שיצאה לאתיופיה כדי לקבל את ההחלטות לגבי העלאת ולשמורה. זה שנייה. אני אומר את האמת, גם פה מה שהיא אמרה, דרך אגב, בוועדת העלייה הייתי, גם כן, אני הייתי, כן. היא לא באה ואמרה שיוצא אתיופיה תגידו תודה. היא אמרה, אני כעולה, ועוד כל עולה ועולה צריך להגיד תודה למדינת ישראל.